ערב טוב לוחמי הדמוקרטיה של פתח תקווה. זו בלי ספק הבמה הכי מאתגרת שאי פעם דיברתי ממנה. איזה כיף לבריטים, תגידו, ראיתם את ההכתרה של המלך? איזה כיף להם, יושבים, כרכרות, סוסים, הכל בסבבה, צרות של בריטים, הלוואי עלינו את הצרות שלהם. אבל המציאות שלנו היא לצערי אחרת לגמרי. השבוע אדון ראש הממשלה שלנו אסר על שר הביטחון גלנט לנסוע לישיבות תאום ביטחוני בארצות הברית. אסר. הוא אומר, אם האמריקאים לא מזמינים אותי, שלא יזמינו גם את גלנט. זה מזכיר לי בדיחה על ההוא שהעיפו אותו מקורס טייס, ואז הוא הגיע לבקו"ם. אז שאלו אותו בבקו"ם, לאיזה חיל אתה רוצה להגיע? הוא אמר לנון מם. אמרו לו למה? הוא אמר, אם אני לא טס, אף אחד לא טס. אתמול ראינו ש-80% מהציבור הישראלי ו-70% ממצביעים של הקואליציה הזו חושבים שהממשלה הזאת עושה חרא של עבודה. 80%. 70%. ואנחנו רואים שהקואליציה הזו מתפוררת, מתפרקת. זה רב עם זה, יש לי את כל הרשימה. ראיתי את בן גביר, רב עם נתניהו, סמוטריץ' עם גלנט, ביטן ופורוש וגפני וגוטליב ומירי רגב. בקיצור, כולם רבים עם כולם שם כל הזמן, וזה סימן טוב. זה סימן טוב כי קואליציות לא נופלות על ידי אופוזיציות, תאמינו לי, אני מכיר את זה. קואליציות נופלות על ידי קואליציות, והסוף של הקואליציה הזאת קרב. אבל אני חייב לשאול את נתניהו, מתי תעצרו כבר את הטרפת של החקיקה המשפטית שרוצה להפוך את המדינה הזאת למדינה דיקטטורית? מתי תעצרו את הטרפת? אבל מסתבר